רבי יצחק לוריה עליו השלום, גדול עולם היה. והעולם מראה את כוח התורה שלו באנשים הקטנים, בבשר הפשוט, מה התורה עושה. אומר רבי חיים ויטל, עיניי ראו ולא זר, לא היה דבר בעולם שלא ידע אותו. רואה את האנשים, אומר להם מי הוא? איזה גלגול הוא? לא רק זה, מאיפה הוא קשור לנשמות העליונות? איפה הוא מגיע? שיחת מלאכי השרת. אליהו הנביא היה לומד איתו קבוע כל הזמן. קבוע, לומד איתו, דבר איתו. ריבו של קורדוברו, גדולי המקובלים בצפת, היה לו שמש, שמש שלו. כשנפטר הרב קורדוברו, אז השמש שימש את רבנו אריזל. מה זה שימש לו? מביא לו לפעמים, עוזר לו. מיום שבת קודש, אני עוזר לרב, הרב אחרי אוכל, לומד טיפה, הלך לישון, קצת, הושן טיפה בשבת. מילה שבת שדבות, שבת, שינה בשבת טענו. קצת, לא צריכים לישון כל השבת כולו. אז הוא רואה את הרב, רק נרדם, ממנמן, מדבר. הספרים שלו מדברות. רק נרדם, 20 דקות, מדבר. הוא אומר, התקרבתי לשמוע מה הוא רוצה, מה הוא אומר בשינה שלו, מה הוא מדבר? כל שבת, תרדם. לא מבין כלום. ופעם אחת אני מתקרב אליו קרוב מדי, אז הוא התעורר. הוא חייך. הוא אומר, סליחה כבוד הרב, אני יערתי את הרב. לא, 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 אבל יש לי שאלה אליך, כבוד הרב. אני רוצה שתסביר לי. אני רואה אותך נרדם, העיניים רדומות, שפתיים שלך מדברות. העיניים נרדמות, נעצמות, אתה מדבר. מה אתה מדבר? אומר לו, מה אני אגיד לך? אני נרדם פה. בשינה שלי אני עולה, לאיפה אני עולה? לבית דין של מעלה. הופ, אוטומט. ואני שומע דברי תורה, ואני חוזר על מה שהם מדברים, חידושי תורה, חידושים של שבת קודש. אומר לו, כבוד הרב, ומה למדתם עכשיו? הוא צחק. למדנו על הסוד של האתון של בלעם. אמר לו, כבוד הרב, תגיד לי אולי מה למדתם שם? אמר לו, תראה, 70 שנה, נשב אני ואתה ביחד, כן? לא נוכל, לא נשתה. לא יספיק להסביר לך מה שקיבלתי ב-20 דקות למעלה, פסוק אחד בתורה. מה? כן, תדע, כן, כן, ככה, תדע, ככה. הארי היה אחד בגלל העולם היה. רבנו הארי הגיע לכל ההשגות שיש, לדבר בעולם שלא ידע אותו, אבל נתפוס את נקודה קטנה, אני רוצה להגיד לך, דבר קטן. היה בזמנו, רבי משה אלשיך, היה אחד מגדולי העולם היה. היה מבוגר, היה דרשן גדול, היה עצום. פעם, כל ערב שבת, היו דורשים, היה דורש דרשה, רבי משה אלשיך, היה דרשן. היה מגיע רבנו הארי גם לשמוע את הדרשה שלו. פעם אמר לו, כבוד הרב, למד אותי קבלה. אמר לו, עוד לא הגיע הזמן. תראה, למה? טוב, בבקשה, רצה. אז הוא בא לשיעור הרב, ורבי משה אלשיך נרדם בשיעור. כשנגמר השיעור, אז הוא התעורר, אמר לו, נו, מה משהו? אמר לו, אמרת לך שאתה הנשמה שלך באה לפשט. באת לעולם הזה, לא בשביל קבלה. עובדת, פה אתה נרדם. הוא סיפר פעם בערב שבת, היה אוכל, בספקרו, בשלום הקבץ, כל גדול העולם באים, לשמוע את הדרשה מרבי משה השייך. והוא דיבר על לבן הארמי. לבן. וכתוב בתורה, שאמר יעקב, שלבן שיקר אותו 100 פעמים. 10 מונים. הוא רוצה לספר את השקרים שלבן עשה ליעקב. פתאום רבנו הארי שומע את זה וצוחק, וצוחק, וצוחק. הרב נורא נפגע, מה הרב צוחק? מה הוא צוחק? הוא נגמר השיעור, אומר לו, כבוד הרב, סליחה, אני, כולם באו מסביב. כולם באו. כן. למה כבודו צחק? דיברתי על לבן, למה קרה? אומר לו, אני אספר לך. כשאמרת, בוא נספר על לבן, איך שיקר את יעקב אבינו, אני רואה בדלת, יורד לבן משמיים, לבן ירד, שתי המלאכים מסביב. תשמע מה אנחנו מדברים. הוא עמד ככה, וכל מה שאמרת שקר, זה נכון. אמר לו, אמת, ככה עשיתי, ככה עשיתי נכון, ככה שיגרתי, הכל נכון, מודה על האמת. פתאום אמרת איזה דבר, אמרת עוד דרך שלבן עשה, שקר. הוא לא עשה את זה, זה אמת, לבן לא עשה את זה. אתה מעצמך, הוספת כזה שקר. איך הוא שמע כזה שקר חדש? אוי, חבל שזה לא עשיתי.
ומתנו לו שתי סטירות למלאכי חבלה. הוא אומר, תעדי לצחוק, הרשע הזה יורד משמיים, והוא שומע, תראה על מה הוא בא להגיד. הפסיד שקר אחד, סיפר עם משה השייך פעם, הוא דיבר בית המקדש, דיבר על ה... ודיבר שהקדוש ברוך הוא היה בית המקדש, היה לו חלות, הכהנים הרי שמים 12 חלות, ואוכלים את זה, ועכשיו עם בית המקדש, הוא סיפר בהרחבה שבורא העולם, חרב הבאה מנורה, אין מזבח ואין לחם. אחד היהודים הפשוטים בצפת, שמע את זה, בא לאשתו, אמר לך, בוא נגיד לך אשתי רוזה תשמעי. הרב סיפר, אוי, מה סיפר? שהקדוש ברוך הוא נחרב הבית, ואין לו אוכל לאכול, אין לחם הפנים. אז מה אתה רוצה? תשמעי, נעשה, אני רוצה, אני רוצה, אני ואת, מה? נחזיר את הלחם לקדוש ברוך הוא. מה להחזיר? אל תדעי, אני יודע מה לעשות. חמישי בערב, נקנה קמח, תלושי, תעשי 12 חלות, ואני אקח את זה יום שישי בצהריים, לאיפה? איך לבית כנסת? נשים שם את זה למטה, איפה שספרי תורה. כמו אחד, שיהיה כמו את המקדש. נראה מה יהיה. פלא פלאי. הופיעים איזה שישי, אחרי מקווה ואחרי כוונות, האישה הופעה, נגמר 12 חלות על מגש יפה, האיש הולך לבית כנסת, פותח את האחד, שם למטה את החלות, כמו שעולם שלך בתיאבון. תראה, אני שם לפניך את האוכל הזה. טוב, שם ונעל את הדלת. מחרת הבוקר, שחרית של שבת, האישה למעלה, בואו למטה, נראה מה יקרה עכשיו. שחרת האחד, זה קונה את ה... פתאים את האחד, מסתכלים, אין לחם. מה שאתה רואה, ברוך השם, אין לחם. עלה למעלה. איך הוא שמח בעל הבית שלו, עשה קידוש. בוא השם, בורא עולם, יש לו עכשיו לחם לאכול. חודשיים כל שבוע הוא עושה את זה. יום אחד, הוא מגיע עם שישי. אחד הרבנים מצפת, עומד בזה פינה, לא עומד שם, בפינה, הוא לא ראה אותו. אז את הלחם, שם בפנים, הוא אומר לו, ראש העולם, שייך בתיאבון, הרב שומע, הוא לא סמד, הוא עשה לו, משה בוא אליי, כן, הרב אתה רואה את זה, כן, תגיד לי, מה אתה עושה פה? מה אתה שם פה חלות? לא משנה, תספר לי, אני אומר לך, תספר לי מה אתה עושה, מה אתה שם כאן חלות? תראה, זה סודי, מה סודי? תספר לי, אמרתי להגיד לך את האמת. אני כבר שמעתי מהרב על שייך שבנהל בית המקדש, ואין בו עליו אוכל, אני שם לו. מה אתה שם לו? חלות, איפה זה הולך? וזה הולך בחודשיים, הוא לוקח את זה. מי זה לוקח את זה? הקדוש ברוך הוא לוקח את זה. הוא תגיד לי, מה אתה רציני? אז מי לוקח את זה? חכה לי לך, בוא תראה, בוא נשאף פה, נראה מי לוקח את זה. חכה לי פה. הרי חצי שעה מגיע השמש, ישר הולך לאחר, פותח את זה, עובד את החלות. אמרו לרב, תגיד לי, מה הדבר הזה? הוא תראה, אשרי ישראל, אנשים צדיקים, יודעים שאני אין לי מה לאכול. והם מביאים לי פה חלות, אני משהו מיוחד, אני אוכל את זה. אתה רואה? הקדוש ברוך הוא לוקח את זה, השמש אוכל את זה. מה אתה עושה דברים כאלה? לך לבית, תפסיק לאפות. זה חזר לבן אשתו, מה אני אגיד לך? לא יודע, יש דיבור על המוכל, השמש אוכל את זה עכשיו. טוב, מה נעשה? יום שבת קודש, רבנו הארי קורא לו בואנה לרב הזה, בואנה. כן. אתה יודע מה עשית? מה? אתה יודע מה עשית? איך הלכת להגיד שיפסיק לשים... מה זה איך הלכתי? הוא שם חלות, אתה שמע שאוכל. הוא אומר, תדע לך. תדע לך. מזמן של הרב הבית, לא היה שמחה לבורא עולם, כמו השבועות האלה, שהוא היה שם לחם. בשמיים, זה, בורא עולם שמח, היה כאילו... המקדש קיים. אבל למה? עושה בתמימות. אדם שתמים עושה בשלמות, בורא עולם רוצה את זה. זה כאילו המקדש קיים בצפת, כאילו עבר לשם. עכשיו שאתה אמרת להפסיק, החרבת את הבית. דע לך. ותדע לך, יום ראשון אתה לא קם למיטה. אתה נלך מהעולם הזה. תמות מהעולם הזה. ככה אמר לו הרב. לא, נגמר הסיפור, מה עשית? ככה היה. רואים דבר אחד. מה יהודי בתמימות יכול לעשות? את שני, איפה רבנו הרי הרואה? מה ראה בשמיים? מה ראה מעשה באדם? זה רבנו הרי הקדוש.
יש את המקווה שלו, בצפת. מקווה, מעיין של מים קרים, קרים מאוד. רבי חיים ויטל כותב תלמידו, הייתי טובל למקווה אחריו. מים קרים, הרב טובל ויוצא. באתי אחריו למקווה, למעיין. הוא היה מרתיח את זה בחום, היה רותח מרוב, איך היה רותח? מהאש, הכוונות, בחמי הכוונות. המים היו רותחים מרוב חום שהיה. מקובל בעולם, שטובל מקווה האריז"ל, מובטח לו שלא יתפטר מהעולם בלי תשובה. מקווה הזה הרבה סגולות זה עושה, להרבה אנשים זה מתאר אותם. יהי רצון, זכות רבנו הארי, תגיד עלינו ועל כל עמו ישראל, נזכה לגאולה שלנו בקרוב בקרוב. כן יהי רצון ונאמר אמן.